שלום דני בן דוד, אני שמח לארח אותך אצלי, ואני ממש נרגש. אנחנו נפגשנו לפני, אני חושב, כמעט 10 שנים בביז מקביז. נכון. ואז, ותמיד היית באיזה 10 שנים מעליי. אני יליד 48, ואתה? 35. 35, זאת אומרת, זה 13 שנה הפרש. כן, בר מצווה. בר... נולד כשהיה לי בר מצווה. זה כמו הפרש ביני ובין אחי. עכשיו... אז זה היה הפרש גדול, היום זה לא הפרש גדול. היום זה לא הפרש גדול. אבל הבת הגדולה שלי ו... ואח שלי, והבן הקטן זה גם כן 13 שנה. אוקיי, אני ואחותי הצעירה 16 שנים. כן. מה שמשך אותי בהיכרות בינינו, זה האנרגיות ששידרת ושאתה משדר, והפעילות שלך והמעשים שלך נותנים לי אנרגיות להמשיך הלאה ולדעת שיש לאיזה כיוון לאן לשאוף. אז תמיד. תחזור על מה שאמרת? תמיד יש לאן ללכת. כן? אז עכשיו אני... זה מצד אחד ימי קורונה, אבל גם בימים לא של קורונה, אני לומד ממך איך... לנהוג בגיל השלישי. אז תספר לי טיפה, קודם כל תספר לי טיפה על עצמך בילדות. מאיפה באת, מה עשית, זה כמה דקה שתיים. אני יליד חיפה, 1935, כפי שאמרנו, חודש אוגוסט, מזל אריה. נשוי, 3 ילדים, הביאו לי 16 נכדים, ואני ממתין בסבלנות לנין הראשון. עוד כמה חודשים, אני חושב חודשיים, שלושה, משהו כזה, היא כבר שמנה, הנכדה שלי, זאת תהיה שמחה גדולה. אז כמו שאמרתי, נולדתי בחיפה, למדתי בית ספר הריאלי, בגיל 10 עברתי זמנית לתל אביב, זמנית, ב-20 שנה, למדתי בית ספר מקצועי בתל אביב, גייסתי לחיל אוויר, 52, 55 השתחררתי, התחלתי לחפש את עצמי, כי המקצוע שלמדתי, מכונאות מטוסים, לא ראיתי שיהיה עתיד גדול, אז למדתי הנהלת חשבונות, התחלתי לעבוד בחברה לחיפושי נפט. למה זה חיפושי נפט? קודחים חור באדמה, שופכים פנימה $1,000,000, מכסים את החור והולכים לחור הבא. זאת ההגדרה, זאת ההגדרה של חיפושי נפט. של האמת. האמת שהחברה שעבדתי בה מצאה זפת בים המלח, וזפת זה סימן שהיה נפט, אבל התייבש. אז נפרדו דרכנו, ונכנסתי לעבוד בבנק חקלאות בתל אביב, בתור עוזר למנהל מחלקה לגבייה בבית, לא בבב. וגזברים של הקיבוצים, בנק חקלאות, היו קיבוצים, אנחנו היינו צריכים לגבות מהם את התשלומים שהם קיבלו הלוואות, כל מיני הלוואות היינו צריכים לגבות. היו נכנסים אלינו לחדר הגזברים של כל הקיבוצים, ואז הם היו יוצאים עם עין אחת בוכה ועין אחת צוחקת. מה זה אומר? עין בוכה שהיו צריכים להיפרד בכסף. המחלקה על ידינו נתנה הלוואות, אנחנו... לקחנו חזרה את התשלומים, אז הם היו צריכים להיפרד מהכסף, אבל יצאו עם בדיחה טובה, אז יצאו עם עין אחת צוחקת. כבר אז התחלת? אז התחלתי בנושא של קשר עם לקוחות. בשנת 64 סיימתי את הלימודים שמומנו לי על ידי בנק החקלאות, אבל סירבו לתת לי תוספת לשכר. הוועד שלי סירב שאני אקבל תוספת שכר, וחבר שעבר לחיפה,
בא לבקר אותנו בתל אביב, אז כבר ניסיתי, ב-1957 ניסיתי לנאווה, וחברה והחבר באו לבקר אחרי שהם עברו לחיפה, ואני ככה לפני שהוא עולה לרכבת, אני שואל אותו, אולי יש לך משהו בשבילי? אז הוא שואל אותי, מה אתה יודע? אמרתי, למדתי באוניברסיטה, סטטיסטיקה, מדעי המדינה, ואני עובד בבנק במחלקת הגבייה, אומר, או, אותך אני צריך. מה זה אומר? עבדתי בחברה דניה, התחילה למכור מגרשים, והם מכרו מגרשים לתשלומים, 100 תשלומים, ל-8 שנים, וצריך לעקוב אחרי הגבייה. אז הוא אומר, אותך אני צריך. שאלתי אותו, כמה אתה משלם? הוא אומר, אל תשאל שאלות, תביא תלוש אחרון, תלוש שכר אחרון, אני מכפיל. המשכורת שלי בבנק, המשכורת האחרונה, הייתה 350 לירות. המשכורת הראשונה שלי בחברה דניה הייתה 700 לירות. בדיוק פי שניים, מה שהוא הבטיח, כן? אני אכפיל. וכעבור 3 חודשים העביר אותי למפעל של חברת דניה, שנקרא אז מטבחי דניה ארונות. כן. ניהלתי את המפעל הזה 7 שנים, ואז הוסיפו לי עוד 300 לירות. איך שנכנסתי למפעל, זאת אומרת, שילשתי את השכר בתוך 3 חודשים. עם כל הנעימויות, מנעמים שבאים עם הג'וב, זה מכונית, וטלפון, מה שהיה לו, לא היה ברור, וביטוח מנהלים, ועוד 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 ועוד. עד 1973 הלכתי למלחמת יום כיפור, 6 חודשים הייתי מגויס, ואז כשחזרתי, חזרתי להנהלת החברה, כי למפעל הכניסו סגן אלוף שינהל את המפעל. מה זה סגן אלוף? סגן אלוף זה מי שהשתחרר מהצבא, עשה קורס ניהול, ובא לנהל מפעל עם עובדים, זה לא פקודים בצבא, זה אנשים. השאלה הראשונה שהוא שואל אותי, מי זה ועד עובדים? אני אומר, אין לי ועד עובדים. מה זאת אומרת, אין לך ועד עובדים? איך מנהלים מפעל 70 פועלים בלי ועד עובדים? אני לא יודע, 7 שנים, אני במפעל ואין לי ועד עובדים. יום אחד שביתה לא היה לי. לא, אי אפשר לעבוד, אי אפשר שכל בן אדם יבוא וידפוק לך בדלת. ואני חשבתי שזה כן הדרך, אז. ולא עברו באמת חודשיים, שלושה, והייתה לו את השביתה הראשונה בתוך 10 שנים שהמפעל היה קיים. הוא חיפש ועד עובדים. כן, נפרדתי מהמפעל. ואז התחלתי לעבוד בנדל"ן, 1973. זה היה תפקיד? מגרשים, בתים, דירות. כעצמאי? לא, בתור שכיר. המשכתי לתשכיר, הייתי שכיר בחברה. בהתחלה במפעל, ואחרי זה במשרד, הייתי איש מחירות, מנהל מחירות של החברה. דירות, מגרשים, כל מה שהיה לחברה אז למכור. התחלתי עם הנדלן בחברה דניה, השתלמתי, למדתי מה זה פרצלציה ומחלקים מגרשים וכל מה שקשור. 78 החברה התאחדה עם אפריקה ישראל ואנחנו כולנו הלכנו הביתה, קיבלנו את הפיצויים, קיבלנו כל מה שמגיע לנו, ואז עברתי את הכביש תרתי משמע. המשרד היה במרכז הכרמל, עברתי את הכביש לאנגלו-סקסון, ושם למדתי את מלאכת התיווך, ויחד עם זה למדתי שמאות, אני לא נכנס לכל הפרטים איך זה הגיע, זה לא חשוב, לא רלוונטי, למדתי שמאות, למדתי משכנתאות, אני ממש נחשב מומחה בנושא של כל הנושא של הנדלן, בטח בחיפה, בכל הארץ, אני אולי בין הבודדים היום שיודע מה זה החוק של דמי מפתח, איך מחשבים דמי מפתח, לא פשוט, מסובך, אנשים שגרים הרבה מאוד שנים בדירות שלהם, להוציא אותם, לא להוציא אותם, כל מה שקשור. זה אחת מהמומחיות שלי, איך שנקרא. עד 1988, ב-1988 הציעו לי להיכנס בשותפות עם חבר מהטכניון ולהקים מוקד לחצני מצוקה.
ואז התוודעתי בעצם לנושא של הגיל, אז קראו לזה הגיל השלישי, היום אנחנו כבר בגיל הרביעי, כי תוחלת החיים עלתה מאוד מאוד, ולמדתי את כל המצוקות של האוכלוסייה המבוגרת, מבדידות עד אובדן של בני זוג ומשפחה, אחרי זה הגיעו הנושא של כל ניצולי השואה שהגיעו וקיבלו סיוע כזה ואחר, אנשים באמת עם מצוקות גדולות, ובשנת 2001-2002 הג'וינט יצא עם התוכנית של שכונות מוגנות. שמעת על הנושא של שכונות מוגנות, יצחקי? לא. לא שמעת. נושא של שכונה מוגנת, מגדירים שכונה, אז הגדירו, השכונה הראשונה הייתה ממרכז הכרמל, שמאחדים מספר משפחות שגרות בשכונה, ונותנים להם שירות של אב בית, נותנים להם שירות של לחצן מצוקה, אב בית דואג לכל האנשים, אם הם בודדים או שהם זוגות, קודם כל שיהיה להם לחצן מצוקה, ושיתנו להם שירותים לבית, אם צריך חשמלאי, אינסטלטור, רופא חס וחלילה, כל השירותים האלה בהנחה מאוד גדולה. שם למדתי... הדבר הזה קיים עד היום? כמובן. זה התפתח וגדל, ובעצם היום קוראים לזה בית אבות בבית. כן, אני לא מכיר את הגוף שמטפל בזה. ישנה, קודם כל, מי שמטפל בזה זה שילו, אגודת שילו, כן. בחיפה. מכיר את האגודה? כן, כן. אגודת שילו היא שמטפלת באנשים הסיעודיים שקשורים יותר למחלקת הרווחה. אבל כמובן... עם שירות לבית. שירות לבית בדיוק. הייתה אז מלחמת לבנון השנייה, 2004, ודאגנו לשנע תרופות, ואנשים לא יצאו מהבית בגלל ההפצצות, בגלל כל ההפצצות שהיו, יצאנו והבאנו לאנשים, הבאנו תרופות, הבאנו מזון, מה שצריך, זה היה חלק של השירות שהמוקד נתן, והקמתי שירות של טלפון 1-800. 1-800 זה טלפון שלא עולה למטלפן. כן. והעמדתי טלפון כזה עם המספר ישירות למוקד, שאנשים יכולים להתקשר לכל בעיה שיש להם, ודאגתי לתת להם שירותים של איש מקצוע הביתה, בהנחה מאוד גדולה, אם זה אינסטלטור, ואם זה חשמלאי, ואם זה האב בית שאנחנו בעצם העסקנו, הוא נתן את כל השירותים הקטנים לעזור להוריד משהו נגיד מהבוידם, או לתקן איזשהו מדף שרופף או דלת שלא מסתובבת כמו שצריך. זה היה השירות שאב בית נתן. והעסקנו שלושה אבות בית שהתרוצצו בכל העיר, זאת אומרת, השכונה מוגנת בבת גלים, בכרמל מערבי, מרכז הכרמל, באחוזה, בהדר. אז זה היה חברה פרטית? כן. כן שהייתה שייכת לך? עם שותף. עם שותף. 50% שלי. אוקיי. וזה עד 2006, כאשר אני רציתי להרחיב את השירותים, ולתת גם את השירות של קרדיו ביפר, מה שעושה שחל, מה שעושה, כן, שחל בעצם עושה את השירות של קרדיו ביפר, שאתה יכול לשלוח את קריאת הלב שלך למוקד, ולקבל חיווי אם יש איזה בעיה, אם אתה מרגיש לא טוב, אבל השותף שלי לא רצה להתרחב, היה לו מספיק עם 5,000 מנויים שיש ושמשלמים דמי מנוי חודשיים, אז אמרנו, אוקיי, אז אין מקום לשנינו,
אחד מאיתנו יוצא, היות והוא יותר איש טכני בנושא האלקטרוני, של המכשירים והכל, אז אני יצאתי וידעתי שאני חוזר חזרה לנושא של הנדלן. יצרתי קשר עם אגודת שילה, ונתתי הרצאות, התחלתי לתת הרצאות בנושא של סיכונים שיש בבית. נכנסתי לארגון פעמונים, שנותן שירות, מכיר את פעמונים? בוודאי, למדתי גם כלכלת המשפחה, אז אני מכיר את כל התחום הזה מצוין. בדיוק, אז קיבלתי קורס בפעמונים, ואני יודע להדריך את האנשים להתנהלות נכונה. כל זה אני נותן הרצאות גם בנושא של כלכלת המשפחה, וגם בנושא של סכנות שיש בבית, ואיך להיזהר ולנעול את הדלתות ולא להכניס אף אחד הביתה, ולא להישמע לכל מיני תחנונים והפצרות, גברת מים בבקשה. אז זה מה שאני עושה עד עצם היום הזה. מה עוד אני יכול לספר על עצמי? אני אשאל. בוא תתחיל לשאול. אחד, זה נפגשנו גם ברוטרי. והפרק של רוטרי זה פרק בפני עצמו, אז בוא תספר לי על ההתנדבות. לא קשור להתנדבות שלי באוכלוסייה המבוגרת, נהפוך הוא. ברוטרי אנחנו משתדלים לקבל אנשים עד גיל 60. כי המוטו ברוטרי, אם נתחיל לדבר... חוץ ממך כמובן. בבקשה? חוץ ממך כמובן. אני לא נחשב. הארגון רוטרי בעצם מכשיר אנשים למנהיגות. והרעיון של רוטרי שהתפקידים מתחלפים כל שנה. כל שנה מתחלף בן אדם. כדי שיהיה קדר של מנהלים, אז אתה צריך להיות מספיק צעיר, כדי להמשיך ולתת שירות, לא זורקים אותך בגיל 60, אתה לא יוצא לפנסיה מרוטרי, אבל לחברים חדשים אתה לא מקבל אם הם מעל גיל 60. יש כמה יוצאים מן הכלל, כשאני מבקש שכנה שהיא בודדה, אז הכניסו אותה. אבל... זאת אומרת, אותי לא יקבלו. לא יקבלו אותך, אלא אם כן אני אמליץ, אז אולי כן. רוטרי שם למטרה לגייס כספים, לא מהכסף שלנו, אבל לגייס כספים, מארגונים, מחברות, מבעלי מקצוע, מחנויות, ובכספים האלה נותנים שירות לאוכלוסייה החלשה. אנחנו ברוטרי בנשר, להיות בינתיים ב-2006 עברתי לנשר, אז בנשר אנחנו מטפלים, בין השאר, אנחנו מטפלים באוכלוסייה האתיופית, במועדון של האתיופים, אנחנו נותנים שירות לגן ילדים, לילדים עם צרכים מיוחדים, מביאים להם חיות ליטוף וכל מיני דברים כאלה, ומשחקים. יש לנו פרויקט שנקרא הנועם הצעיר, מלמדים את הצעירים לנעום, לשכנע, כן? ועכשיו מתחיל משהו, פרויקט מים, אני עוד לא בדיוק יודע על איך אוכלים את זה, אבל ילמדו אותי. זה לא העניין שלנו. במרכז יזמות, שאני מבין שאתה מראיין אותי בקשר אליו, נכנסתי למרכז יזמות לפני שנתיים, למדנו את כל תורת היזמות. זה גמלאות אקטיביסטית. גמלאות אקטיביסטית, בדיוק. אני מאוד מקושר לנושא של זהירות בדרכים. כן. אני איבדתי את אמא שלי כשהייתי בן 10, לתאונת דרכים. לא תאונת דרכים, בעצם תאונת רכב. זאת אומרת, נשבע רמות שמחבר את הגלגלים הקדמיים שיסתובבו יחד. המכונית התהפכה בסיבובים של צפת בכיוון ראש פינה, ואמא שלי נהרגה אז, ב-1946. אני מאוד, מאוד מודע ומודאג מהנושא של זהירות בדרכים. עשינו פרויקט
במסגרת היזמות חיפה, וצילמנו איך שאנשים עוברים את הרחוב, לא במעבר חצייה, במעבר חצייה 10 מטר ממך, לא, הוא חותך. בעיקר שאנו במוריה, מול קופת חולים, כן. אז זה קרוב לקופת חולים, אם מישהו נפגע, אז הוא יכול מיד להיכנס לקופת חולים, לקבל עזרה, זה הרעיון. ועל יד קופת חולים לין, מרכז לין, כן. לעבור שמה, לעבור במעבר חצייה, אתה לא עושה את זה במהלך אחד, רק אם אתה צעיר, אם אתה עושה את זה בריצה. אני עושה את זה עד היום. אבל כל האנשים בחיפה, שמטפלים בנושא הזה בעיריית חיפה, סליחה, יושבים על הישבן, לא יושבים על הראש, יושבים על הישבן, ולא עושים כלום. בכל הנושא הזה. הפרויקט שלנו, הלך פייפן, זאת אומרת. אנחנו הצגנו, עשינו מצגת, זאת אומרת, עשינו סרטון, מה אנחנו מציעים? גדרות. בנשר מתחו גדרות לכל אורך השדרה המרכזית, דרך השלום מול העירייה, הכל גדר שלא יעברו מצד אחד של הרחוב לצד שני, שלא במעבר חצייה. ובאמת, תאונות הדרכים פחתו בהרבה מאוד בנשר. בחיפה, אם לא המקום הראשון, זה המקום השני בתאונות דרכים. ומה שאני הצעתי במסגרת הזו, לעשות בדף האחורי של עיתוני הערב, לעשות שתי מודעות. מודעה אחת לכתוב כמה חיילים נהרגו מאז קום המדינה, ובצד השני לכתוב כמה אנשים נהרגו בתאונות דרכים. אני לא יודע בדיוק את המספרים, אני לא בקיא היום, אבל זה בטח פי 3 או פי 4. ספר לי על הילדים שלך. הילדים שלי, אנחנו צריכים סשן שלם. קצר. כמה זמן עוד יש לך? לא. הבחור שלי מנהל... עד שזה ייסגר לנו לבד. אוקיי, הבחור שלי בן 54, מנהל 9 חבורות זמר בכל הארץ. הוא מבקר אותם כל שבוע, כל 9 חבורות. הם בוחרים שיר, והוא מאבד להם את השירים, והוא מגיל 4 חודשים, הוא על הפסנתר. מגיל 4 חודשים. אצלו יש 4 ילדים, נשוי פעם שנייה באושר רב. מספר 2, חזר בתשובה. חרדי, חסידות בלז, 9 ילדים, שם אני מחכה לנין הראשון, אצל הבחורה שלו. והבת הולכת בדרך השמן, אתה מכיר את השמנים? כן. דרך השמנים, מרפא הכפר, האינדיאנים, הזקנים. היא נעשתה חברה שלי בפייסבוק, ויש לה איזה שם מאוד מיוחד, איך היא קוראת לעצמה? עכשיו היא נקראת לוהסה. לוהסה? לוהסה, בשבילנו היא נורית. נורית. כמו שבשבילנו החרדי יורם, והוא החליף את השם לישראל. והבת נורית החליפה את שמה ללוהסה. כל פעם מחליפה את השם לפי ה... יש לה איזה מנהיגה רוחנית שמדריכה אותה, והיא מציעה לה את השמות האלה, לא יודע מה להגיד לך. אז רגע, עכשיו... יש לה ילדים... כאשר הבחור שלה משרת עכשיו בחיל אוויר, הבחור של רונן של הבחור, הבחור של הבחור היה בחיל אוויר, בטייס, אני עצמי הייתי בטייס בגיל 15, דעיתי בדאונים בגבעת המורה, אז ככה שגם אני, והבן החרדי גם הלך לחיל אוויר להיות טייס, הוא נמצא מתאים להיות נווט, הוא אומר, בשביל זה לא באתי לחבל אוויר, באתי להיות טייס ולא נווט, אז שלחו אותו לצוללות, מהאוויר למטה לצוללות, ועכשיו, והנכד, כל אחד מהנכדים היה בחיל אוויר, עכשיו
הבחור של הבת שלי, שהיא הצעירה, הבחור שלה גם בחיל אוויר בתור מכוני, כאשר אני הייתי מכוני מטוסים, וסיפרתי בהתחלה. אני מבין שיש לך, התמונות שעל הקיר זה תמונות... ציורים של אשתי, היא לפני כחצי שנה, הייתה לה את התערוכה העשירית שלה, תערוכת סולו העשירית שלה, השתתפה בעוד תערוכות משותפות, אבל... מתי התחילה לצייר? היא התחילה לצייר בגיל 4, בגיל 5. אבל... למדה... כשיצאה לפנסיה זה התגבר? כן, בגיל 60 התחילה לצייר רציני, מה שנקרא. עד אז זה היה תחביב, עכשיו זה... היה תחביב, זה לא כל כך תחביב, זה היה העבודה שלה, הייתה מורה בחינוך מיוחד, ואת כל הפלקטים בבית ספר, לכל המורים והמורות, היא דאגה להם לפלקטים. עכשיו, מה הופך אותך, מאיפה אתה שואב את האנרגיות האלה? זו שאלה הכי קשה. העניין הוא לעשות. אני לא יכול לשבת בבית, הקורונה הזאת הורגת אותי. אני חושב שהזדקנתי בעשר שנים בחודשיים האלה. ככה אני מרגיש. בחודשיים? בחודשיים האלה הזדקנתי בעשר שנים, צחקי. זה לא צחוק. הרגליים כבדות. אתה לא הולך, זאת אומרת, אני מחפש את העסוקות, אני הרבה ליד המחשב. אני עדיין לומד. וכל הזמן לומד. ועכשיו במסגרת חקל, שזה שירות לאוכלוסייה המבוגרת, זה ממש מצאתי בית, כי הרעיון הוא מצוין, הרעיון הוא לחברות האנשים שנמצאים לבד בבית, שיהיה להם כיף לצאת. עוד פרויקט של יזמות, מרחב יזמות, זה הפרויקט של יהודית ורון, כן, כן, כן. מוח. אתה הולך לזה? אבל אנחנו הולכים לשם קבוע מהמפגש השני או השלישי. אתה ואשתך? אנחנו שנינו, כן. וזה אחלה של רעיון, יופי של רעיון, לא יקר, מהנה מאוד, אנשים מצפים כל פעם, כל שבוע ליום רביעי, עכשיו שוב בגלל הקורונה, הם ניסו לעשות את הרעיון הזה דרך הזום, אבל זה לא כל כך עובד, אין אינטראקציה. נתת הרבה אנרגיות ותקווה, וזה מה שהכי חשוב. אני פשוט, זה לא יכול להיות, צריך להיות, היומן צריך להיות בפעילות, היומן של ירק, חוץ מאשר הזומים. אז אני עושה את זה בזומים. היו לי חמישה זומים ביום חמישי. אז הנה אתה ממלא את עצמך. בכל מיני נושאים. כן. גם בנדלן, וגם בחקל, וגם בשוק ההון, וגם בשיווק, וגם באמת, הרבה נושאים. בנדלן זה מת עכשיו? יש עבודה בזה? אני רואה שאנשים מפרסמים. אבל זה התחיל עוד לפני הקורונה. כבר לפני הקורונה, וכבר אני חושב בשנה האחרונה, שבעלי משרדים מתלוננים שיושבים חמישה, שישה, שבעה סוכנים, ואין טלפונים. מה אתה אומר? אנשים לא מתקשרים. אני לא רואה אחרי, כשהייתי יותר צעיר, מה שנקרא, כשהיינו, עבדתי גם ברמקס, ברמקס אתה רץ אחרי המוכרים. כן. פשוט רץ מתחנן למוכרים שיתנו לך את הנכס שלהם בבלעדיות. זה הרעיון. ממש מתעלקים עליהם, בלשון עלוקה. כן. עד שהם אומרים, אוקיי, בסדר, אז נותנים לך את הנכס. אני לא מאלה. והיום אני לא רודף אחרי הנכסים, הנכסים רודפים אחריי. אנשים שמכירים אותי פונים אליי ומבקשים שאני אטפל והנכסים שלהם. כן, יצרת לעצמך שם. תשמע, 43 שנים? לא, 47 שנים. מ-1973 אני עוסק בנדל"ן. כן.
47 שנה. סיפרת לי בשיחה אחרת, שצלצלתי אליך, שמצאתם שביל יפה ללכת בו בימי קורונה, אז תספר לי עליו. השביל הוא זה שביל שמקיף את האוניברסיטה. ואז? הוא מקיף את האוניברסיטה. לא, אתם הולכים שם בימי הקורונה? כן. כל כמה ימים? פשוט טיילת. מה כמה ימים? לא, מדי כמה זמן אתם הולכים? אנחנו משתדלים לצאת כל יום. אוקיי. אני חושב שזה גביר טוב, כל יום אנחנו יוצאים. שיהיה לנו כיף ו... שנחזור להיפגש בקולנוע. בקולנוע בדיוק. מזמן לא נפגש. נשארתי עם כרטיסים. כן. נשארתי עם כרטיסים, אז אני יכול להגיד לך ממתי אני בבית. הנה, כרטיסים מ-17 למרץ. אז מ-17 למרץ, אני לא רואה, אני רואה לבן, אבל לא משנה. עכשיו אני רואה, אוקיי, יופי. דני, אולי יתנו לי זיכוי על 3 כרטיסים. כן, 10 שקלים לכרטיס, כן? כן, כן. טוב, עכשיו הם ישימו אותנו כל... נדמה לי שורה כן, שורה לא, ולא יושבים במרחקים. לא שורה, כיסא. כיסא של כיסא או שניים, כן. כיסא אחד לא מספיק, 2 כיסאות. אוקיי. אז לא תוכל להתחבק עם האישה, או עם החברה, או עם הפילגש. אז להתראות ותודה.